באר שבע, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אני ממש קודם כל שמח לראות אתכם ולהיות כאן, וממש כיף לראות את כולכם כאן בשעה כזו מוקדמת בעיר באר שבע. אני רוצה היום להתמקד בעזרת השם בעיקר העבודה של היהודי בעולם, עיקר העיקרים של מה שצריך להיות ליהודי בעולם, זה עיקר העבודה של האדם בעולם הזה. בעצם גם הגאון מווילנה מביא שעיקר התולדה של האדם שהוא נולד לעולם הזה, זה לבוא לתקן את הדבר הזה, זה לבוא ולשנות את התוואים הרעים שלו, ובעצם זה לבוא לתקן את המידות שלו. תראו, בצד הפיזי, כשאתה רואה אישה מלאה, אז אתה רואה שהיא רוצה להחליף את המידה שלה, היא רוצה להחזות, היא רוצה להיות מידה יותר טובה, יותר, אם היא פעמיים אקסטרה, אז היא רוצה להיות לארג' או מדיום, או יש כאלה סמול. למה? היא מבינה שבמידה הזו שלה, אולי לא בטוח... שבעלה יאהב אותה או מישהו ירצה אותה, כן? זה לא תמיד נכון. אני מכיר מישהי מסוימת שהיא בעצמה אמרה לי, נלחמתי שנים בלהרזות, נלחמתי שנים בלעשות דיאטות, לא הלך לי. אבל זכיתי בעלי אוהב אותי ככה. זכתה. אבל יש הרבה לצערי שמסכנות, יש להם טבע להשמין, יש להם מבנה גוף כזה שהן משמינות, ורוב הגברים בעולם הזה לא אוהבים נשים שמנות, כן? והם לפעמים גם מסתלבטים על נשים שמנות, יורדים על נשים שמנות, וזה, אתה רואה את זה לפעמים, לא לפעמים, אתה רואה את זה היום הרבה ברשתות החברתיות, אם יש אישה שמנה, לא משנה מה היא תגיד, אז קודם כל יגידו, יש שמנה. זאת אומרת, היום לא יסתכלו על המידות שלה, אלא על המידות שלה. הבנת? אני תכף אקרא לכם רק הקדמה מאוד חשובה לי, שתבינו משהו. בן אדם אמיתי לא אמור להסתכל על המידה של החולצה או הבגד של החבר שלו או הבן בת זוג שלו. הוא לא אמור להסתכל. אבל בעולם, מה לעשות? כמו שעולם כמנהגו נוהג עולם השקר, אנשים אוהבים להסתכל על המידה. אנשים רוצים שתהיה במידה שהם רוצים. אני מכיר אישה, וחשוב לי הקדמה שתבינו תכף למה, אני מכיר אישה שאיך שבעלה טיפה משמין, אז היא אומרת לו, אל תתקרב אליי, לא נוח לי, לא טוב לי, לא אוהבת את זה, כבד עליי, כבד לי. אמיתי אומר לכם, אני נפגש עם אנשים כאלה. אני מכיר גבר שמשפיל את אשתו, שבגלל שהיא קצת מלאה או אחרי כמה הריונות, היא מלאה, אז הוא קורא לה בשמות, משפיל אותה. למה? המידות שלה לא מתאימות לו. איזה מידות? של הבגדים. תדעו לכם, זה כלל ביהדות, בגד בוגדים בגדו. המידות הן חשובות. למה הבאתי את ההקדמה הזאת מקודם? כי משקל הגוף זה באמת טמטום. אז אחד יגיד לי, בשבילך זה טמטום? בשבילי זה לא טמטום. אני נמשך פחות, נמשך יותר, אני קשה לי. טוב, אתה קצת חולה, אני מבין אותך, דור שצריך להבין את כולם. יש, זה דור חולני. אבל שתבינו איזה אבסורד. היום אנשים בוחנים אנשים לפי איזה מידה הוא ואיזה מידה היא. אם יש לו גוף יפה, קוביות, או הוא קובייה. אנשים פוסלים היום לפי המידה. אני שאלתי מישהו שאני מאוד אוהב, יש לי בחורה טובה, שמורה, צדיקה. משהו בן פורת יוסף, ואתה בחור, בן פורת יוסף, מה אתה אומר? אמר לי לו, אם מלאה זה קצת מפריע לי. לא אומר שהוא לא בסדר, לא שופט אותו, לא אומר עליו מילה רעה, חס ושלום. למה? זה התובנות שלו, זה ההבנות שלו. הוא לא נמשך, מה אני יכול לעשות? תראה כמה חשוב לאדם המידות. כמה חשוב לאדם המידה. יש לי, אני בכוונה נותן את הקדמה הזאת כדי להמחיש לכם, להכניס לכם לתוך התודעה, כמה לאנשים חשוב המידה. אני אומר לכם שאני מכיר ספרים, ולא אגיד כרגע את השמות, של אנשים שכתבו שבגלל שהגבר מלא בשומן, או האישה מלאה בשומנים,
אני מכיר אנשים, לא רוצה להגיד, שלא לגנות ולא לשבח, אמרו שזה יכול להפריע לעניין של ההזרעה ושל הזרע של קיימה ושל פרי בטן. השמנה, ככה ראיתי כותבים, לא רוצה להגיד מי, אמרתי לא לשבח, לא לגנאי. מפה אתה לומד כמה משקל יש בעולם הזה, כמה משקל יש למשקל. כמה המשקל אצל אנשים שוקל המון. רבותיי, זה לגבי המידות. עכשיו אם אני אשאל אתכם שאלה, מפריע לך שהאישה שלך שמנה או שמנה? רוב האנשים יגידו לי, כן. אם הוא מאוד מאוד מאוד, מאוד, מאוד אוהב אותה, יגיד, לא, מה, אם טוב לה, סבבה. אבל לצערי היום זה מפריע. אני אומר לכם, אני יושב עם זוגות, אני יושב עם אנשים שלא מוצאים שידוך, והיא אומרת לי, פוסלים אותי על המשקל שלי. אני אומר לכם, יש בטיקטוק היום רעל מטורף של ילדים עושים סרטונים על ילדות בגלל שהן שמנות. מסתלבטים על אנשים בגלל שהם מלאים ושמנים. היום תראה, יש סקר מי אדם יותר מצליח או מי יותר מקבלים אותו לעבודה, ואפילו היה סקר כזה גם בצבא, שיותר אנשים שלקדם אותם, מתקדמים, מצליחים, זה אנשים שנראים יותר במידות נכונות מאשר שמנים. אומר לכם, אני לא סתם מביא לכם את ההקדמה הזאת. זאת אומרת שאתה רואה שבחק העולם הזה יש משקל למשקל. האם זה נכון או לא נכון? לא באנו לפתור את זה בשיעור הזה, כפרה עליכם בר שבע. זה לא שיעור לפתור את העניין של המידה, צריך דיאטה, מה הדיאטה הנכונה. לא. באנו להמחיש את הנקודה קודם כל בהקדמה, כמה יש חשיבות למשקל של האדם בעולם, אצל בני האדם בעולם הזה. יש חשיבות. אני אומר לכם, תבדקו ביניכם לבין עצמכם, תבדקו את עצמכם, אפילו אני אומר לכם בתור אחד, שהייתי פעם רזה רזה רזה, והיום הרזה הזה נעלם, השרירים הפכו להשתבח שמו לעד לשומן של ליה, ואני אומר לכם שאתה עומד במראה ואתה רוצה להתלבש, וזה לא הכי נעים, לא הכי כיף, אבל עוד פעם, שוב אני אומר, זה לא השיעור על משקל ועל דיאטות, רק באתי להמחיש לכם כמה משקל יש למשקל. מי שלא מסכים עד לפה, בבקשה, זה הזמן לפני שאני ממשיך לשיעור שלי. אני אשאל שאלה כזו, יש פה מישהו שלא מסכים שלמידות יש ערך עליון היום, כן או לא? יש מישהו, ואתם לא מעט פה, ברוך השם, בין פה, גם אתם נשים למעלה, יש מישהי פה שהיום לא מסכימה עם זה שיש חשיבות רבה למשקל שלי, שלך, שלכם? המשקל הזה בסוף הוא זה שעל פיו אנחנו מודדים את המידה, לארג', אקסטרה לארג', נכון? מידות, זה נקרא מידה. איזה מידה אתה? איזה מידה היא? איזה מידה את? איזה מידה אתה? נכון? הלאה, יש משקל לזה? יש משקל. זה בעל ערך? בעל ערך. תראו מה כותב הרב הקדוש מקומרנה. אומר, היה דור של אנשים מאוד תאורים, מאוד צדקנים, מאוד קדושים, מאוד מבוטלים, שאצלהם לא היה ערך למשקל ולערך של המידה. לא היה דבר כזה, מה, איזה מידה, איזה לא מידה. היום תבינו באיזה רמה, יש נשים שלא רוצות להתעבר. אני ישבתי עם בחורה שהתחננתי אליה, אבל למה לא? לפחות אחד. אמרה לי, אני מוכן לצאת לשידוך בתנאי, ככה מתחזקת, בתנאי שהוא יחתום לי שהוא לא רוצה ילדים, או שאני כבר, כי נמאסתי מזה, אני יוריד את הרחם. ככה אמרה לי. אמרתי לה, אבל למה? היא אומרת, אני לא רוצה להרוס את הגוף שלי. שמעת את זה? אישה אומרת לך, אני לא רוצה להיות אימא, כדי להישאר אישה מחוטבת ויפה. ההיריון ירחיב אותי, ירחיב לי את הגוף שלי, את העצמות שלי. אני לא רוצה את זה. תראו איזה רמה. אני אומר לכם, יכולתי לעשות הקדמה על החשיבות הזאת שעתיים. אני לא רוצה. אבל יש לאנשים חשיבות. אומר הרב מקומרנה, יש, יהיה דור, להבדיל מהדור שלנו, הדור שלהם 200 שנה אחורה, שאצלהם לא היה חשיבות למשקל. לא היה חשיבות מלאה, יותר מלא, פחות מלא. העיקר שאתה בריא, העיקר שאתה שמח, העיקר שאתה מאושר, העיקר שיש לך, אומר הרב מקומרנה, מידות טובות, לא איזה מידה אתה,
אלא מידות טובות יש לך. אומר הרב מקומרנה, זה היה הדור שלנו. זה הדור של עכשיו, 200 שנה אחורה. אנחנו היינו מסתכלים על מה המידות שיש לאדם. האם יש לך ענווה? איזה מידה יפה. נו, אז מה אם אתה שמן? האם יש בך צניעות? איזה מידה יפה. אז את קצת מלאה, נו, אז מה? אומר הרב מקומרנה, ובדור שבא בו משיח, מתהפכים היוצרות, שמסתכלים ישראל ובני העולם, איזה מידות לובשים בבגדיהם על גופם, ולא את המידות שבתוך גופם ונפשם. שמעת? לפני 200 שנה, למה כולם היו מאושרים? למה לא היו גירושים? למה לא היו צרות? למה לא היו כאלה סנאות ובעיות? למה? פשוט. כי פעם שאתה התחתנת עם אישה, אתה הסתכלת על המידות שלה, ולא על זה שהיא אקסטרה סמול, או לארג' או מדיום, או 60, 90, 80, 70, 50, תוצאות במבחן במתמטיקה בבגרות. לא. מה אנשים הסתכלו? איזה מידות יש לך? וככה כותב הרב מקומרנה. אומר, והעניין, עיקר העיקרים שבעולם, וכל העבודה שבעולם של האדם, הוא עבודת המידות הטובות שלו. שיהיה לו מידות טובות, ולב רך, ואהבת ישראל, וידע לסבול את עול חברו. אתה רוצה להיות צדיק? רוצה להיות צדיקה אמיתית של הבורא? רוצים להיקרא עבד השם? לפני שאתה עושה שרירים, לפני שאתה עושה דיאטה, לפני שאתה עושה כל מיני ספורט, זה חשוב, אני לא מזלזל בזה. אומר הקדוש ברוך הוא, יעבוד על המידות שלו הטובות יגבירן, וישבור את המידות הרעות שלו מתוכן. יש לך מידה רע, שבור אותה. אומר הקדוש ברוך הוא, הכרטיס לכניסה אליי, זה מידות טובות. זה לב רך, זה אהבת ישראל, ותסבול את עול חברך. מה זה מידות טובות? זה כל המידות המשובחות שאתה רואה שמספידים בן אדם. ככה אומר הרב מקומרנה. אתם פעם באתם להלוויה, באתם לסוכת אבלים. אני ודאי ששמעתם את התשבוחות על הנפטר. תזכרו שאתם תמיד תשמעו רק תשבוחות על המידות שלו. לא על החולצה, לא על המכנס, ולא על המידה של הנעליים שלו. אף אחד לא אומר אחרי 120, אבא שלי היה הגבר שבגברים, למה? כי הוא לבש נעליים מידה 48. אמא שלי לא היה אישה כמוה, למה? לא מכיר נשים כמו אמא שלי מידה 44 וחצי. הרי זה צריך להיות פסיכומט. זה צריך להיות פסיכיאטרי גמור. אבא שלי היה עם לב גדול, כל הקהל בלם. אני מכיר את אבא שלך, איזה לב גדול? לב של אבן. ואז הבן ממשיך. לאבא שלי היה לב גדול, כן, אני יודע, עובדתית יש לי ראיה, מה? הוא היה 182 קילו. תגיד לי, מה אתה? שלוות? הכדור הלא נכון. אבל זה מה שאומר הרב מקומרנה, וזה חשוב לי להקדמה של השיעור. אומר הרב מקומרנה, דורות שלנו ראשונים, אנשים בדקו את המידות של האנשים, את הבן אדם שבך. את המידות שלך, כמה אתה רחמן, כמה אתה ענוותן, כמה אתה מפרגן, כמה אתה צנוע, כמה אתה יודע לדבר טוב על אחרים, כמה אתה לא קנאי, כמה אתה לא משפיל אנשים, כמה אתה לא דורך, כמה אתה בטרן. ככה בדקו אנשים. היום, איך בודקים אותם? לפי איזה קעקוע יש להם? באיזה צד? וואו, זה עושה לי את זה. וואו, אם הוא לא עם קוביות, לא, אני פוסלת אותו מראש. אנשים היום יוצאים לדייטים, להיכרויות, היא רוצה לדעת את המידות שלו, את המשקל שלו. למה חשוב לאיזה מידה הוא? למה העולם הזה היום סובל ומתפרק ומפורק? כי המידות שלנו ברחו מאיתנו. אנחנו בודקים, חשוב לנו המידה של החולצה שלנו. חשוב לי מאוד שתדעו את ההקדמה הזו.
כי זה שיעור לחיים של הרב הקדוש, הרב יחיאל אייזיק מקומרנה. אומר הרב הקדוש, אומר דה לך, כל העבודה של האדם בעולם, לא אם באת לתפילה בזמן, ואם התעוררת לתפילה בזמן, לא אם חס ושלום הנחת תפילין רב ראשי ורבנו תם, לא צדיק שלי, על זה לא יבדקו אותך, על זה לא יגידו לך כך מדליה, אתה צדיק של השם. לא ישבחו אותך אחרי 120, אבא שלי הניח בזמנו, במניין, בנט, רשי ורבנו תם. זה הוא הניח בשביל עצמו. אתה יודע מה אנשים הזכרו לו? שאם הוא בא לבית כנסת, הוא בחיים לא העיר לאנשים. הוא בחיים לא אמר למישהו מילה רעה. הוא בחיים לא הקים מישהו ואמר לו, זה הכיסא שלי, קום קום. הוא בחיים לא העיר הערה. הוא בחיים לא השפיל מישהו. הוא ראה אנשים מנשקים אחד השני בבית כנסת. מותר, אסור, זה לא עכשיו שיעור להלכה. אבל הוא בחיים לא אמר לו, בית המקדש, אל תנשק. הוא בחיים לא הציק, לא הפריע. הוא בחיים לא הזיק. את זה הזכרו לך, אח שלי יקר. לא אם באת לבית כנסת בזמן. לא אם אתה היית משלים עניין. את זה ישכחו לך. אתה יודע מה, לא ישכחו לך? איך התנהגת שבאת לכאן? כמה חיבת האנשים כאן? כמה לא היית אכזר ומשחק אותה איזה צדיק? כי הצדיק האמיתי זה אחד שלא פוגע בבני אדם. זה שהמידות שלו תאורות ונקיות. זה אחד שהוא ישר והגון, שהוא בן אדם לפני הכל בעולם. תזכרו את זה. אתה רוצה להיות עבד השם? יש לזה תנאי, אומר הרב מקומרנה. שיהיה לך לב רך. שיהיה לך לב רך לאנשים. שתמיד תנסה להסתדר עם מישהו. שתמיד תנסה להיות מאלה שהם מסתדרים. נכון, לא תמיד אפשר. אני יודע, אני יודע, אני מודה, לא תמיד אפשר. לא עם כולם אפשר. אבל תנסה. תנסה להרקיח את הלב שלך. למה? הפך מלב רך זה לב כבד. וזה מה שעשה פרעה, עשה הקדוש ברוך הוא לפרעה, הכביד את ליבו. אל תכביד את הלב שלך. תרכך את הלב שלך. תהיה קצת... נכון, אז אתה... לפעמים אתה מרחם על איזה מישהו יותר מדי, נכון, אתה צודק, אתה צודק. אתה גם יכול להפסיק מזה, כי כתוב, לא לרחם על האכזר. אבל תנסה בכל זאת לרחם. תרקח את הלב שלך, לפעמים אני יודע, קשה, אי אפשר, אתה כבר... אין, אני מבין אותך. אבל תנסה, למה? כי אומר הקדוש ברוך הוא, זה העבודה של האדם. לרקח את בשרו, את בשר ליבו. תראה, אנשים היום אוכלים סטייק. אם הסטייק חזק, הוא אוכל אותו? סטייק כמו סוליה של ניו בלנס, שרפו לו אותו. הוא אוכל אותו? לא. ואם הסטייק קשה ללעיסה, אוכלים אותו? לא טעים. ואם הסטייק רך, מדיום וול כזה, אה? כזה רך, אתה מרגרינה בפה. אתה לועס אותו, איזה כיף. איך אתה נהנה, נכון? אומר הרב מקומרנה, כשאדם אוכל מאכל בפה שלו, איך הוא נהנה שזה רך? איך הבעל מפרגן אשתו? יא, איזה אסדו, מתפורר בפה, כפרה עלייך. נהיה הוא, ניב גלבוע הוא נהיה, אה? יש לו תועלת, יש לו, הוא נותן תוצאות, נותן מספרים. הוא עושה לה בסוף הארוחה, החיים שלי, אחרי הארוחה הזאת 7.5. איזה צדיק, זה משוגע. אסף גרנית, איך קוראים לו? גרנית פורצלן. איזה צדיק, איזה ציונים הוא נותן לה, אה? אומר לה, נימוח, נימוח. כך מוצץ, כפרה עליך, מה אני אגיד לך? זה כאילו שתית המטרנה לפני 10 דקות. איזה מבסוט הוא שזה ככה מתפורר בפה. אומר הקדוש ברוך הוא לך, כל דבר שהוא רך הוא נעים. במיוחד לב נעים, זה לב רך. תרקח את הלב שלך. אומר ובידוע שמי שמרקח את ליבו, וליבו רך לבני אדם, אהוב הוא אצל הקדוש ברוך הוא. אתה אהוב אצל השם. אתה עכשיו פגעו לך בלב, אבל אתה אומר בוא נרקח אותו. בוא, אני קצת, אני אנסה לרקח אותו. וואלה, היא לא מגיעה לה. אבל יאללה, השם רוצה שאני ארכך את הלב שלי. אני אעשה ללב קצת מסאז', אני אעשה אותו קצת יותר נעים. אומר הקדוש ברוך הוא, הנה אתה מתחיל לשבור את המידות הרעות שלך. הנה אתה מתחיל לשבור את הזה שלך, אתה מניע יותר רך.
אני באתי לאיזה בחור, תראה מה זה רבי, הרב מקומרנה. אמא שלו פגע בו מאוד קשה. מאוד פגע בו קשה. והוא עם דמעות אמר לי, רבנו, אני אוהב את אמא שלי. אני מודה, אני אוהב את אמא שלי. אני לא יכול לתאר לך איזה אהבה יש לי לאמא שלי. אבל היא עשתה איתי טעות, רבנו. היא עשתה איתי טעות שלא עושים. אמרתי לו, צדיק שלי, ואתה לא טעית? אמר לי, אני בן. אני עוד ילד, אני מותר לי לטעות. בחור בן 29. אבל היא אישה בת 58. אז תקשיב מה אמרתי לו. לא, היא פגעה בו מאוד, פגעה בו ברמה קשה למחול. אני אומר לך, אני דיברתי איתו אישית. מה זה דיברתי איתו? שיחות על גבי שיחות. התחננתי אליו. אמר לי, רבנו, קשה לי. טוב, אמרתי, יש רבי נחמן אומר, כשאדם אתה רואה שהמידה שלו הוא לא שובר אותה, התאווה הוא לא שובר, הוא לא יודע לשבר אותה, שהוא עיקש, אומר, תראה איך אתה יכול לרכך את ליבו. ישר לך ללב שלו. אמרתי לו, תקשיב, בוא הנה. יש לי עוד שתי דקות איתך, סיימתי. ניסיתי הכל איתך, לא הולך. שמע, תעצום עיניים, אמרתי לו, תעצום עיניים. תהיה גבר, תעצום עיניים. תעצום גם אתה עיניים, תקשיב. עצם עיניים. אמרתי לו, תקשיב טוב, אתה לא פותח עיניים, ואתה מדמיין את כל מה שאני אומר לך, כאילו זה מציאות. אמר לי, בסדר. אמרתי לו, תראה, תדמיין שעכשיו אתה הולך מכאן הביתה. כועס על אמא שלך בצדק. הצדק איתך, חיים שלי. עשה לי ככה עם הראש. הולך בלילה הזה, נרדם. בבוקר אתה מתעורר בעזרת השם, מתעורר. לא מספיק להגיד מודה אני, כי קיבלת טלפון מאיזה אח או אחות אם יש לך, ומבשרים אותך בבכי ודמעות וצרחות, שאמא נפטרה מתוך השינה. עכשיו תגיד לי את האמת. אתה כועס על אמא שלך. אתה פגוע מאמא שלך. אתה עצבני על אמא. בצדק. הצדק איתך. אבל עכשיו שבישרו לך שהיא לא התעוררה בבוקר, אתה יודע שאין יותר אמא. האם עכשיו היית רוצה ללכת אליה להגיד לאמא, למרות הכל, מוכל לך, אוהב אותך, כפר עלייך, עשית לי גם הרבה טוב. 27 שנה עשית לי טוב, שנתיים האחרונות החליק לך. אבל אחרי הכל אני יודע שאת לא עזבת אותי יום אחד, את אימא מסורה, את אימא... כזאת הייתה אימא שלך, אתה הודית לי, אמרת לי פעם שערה בזירה, לפני שנתיים הייתה לי אימא של החיים, אימא של הסרטים, אימא שאין כזאת אימא בעולם, זה אימא מהספר, אימא והבן. אתה אמרת לי. אמר לי, כן. אמרתי לו, אז שנתיים התחרפנה. מחר היא לא מתעוררת, אין אימא. יום, יומיים, שבוע, שבועיים בלי אימא. איך תרגיש? וואלה, רבן, אם זה יקרה, אני לא יודע איך אני ארגיש. אמרתי לו, אז תחשוב שזה יכול לקרות, כי זה יכול לקרות. פתאום אני רואה אותו ככה, אומר לי, רבנו, מה? תחיל לבכות. אמרתי לו, מה יש חיים שלי? אומר, אני מוכן ללכת אליי עכשיו, אבל קשה לי. אמרתי לו, שים בראש שלך, שיכול להיות שתיפטר מחר בבוקר. אישה בת 50 ועוד מעט 60, מי אמר לך כמה זמן היא תחיה? אתה יודע כמה רוב אנשים בעולם, כמה הם חיות? בממוצע, בגיל 70-80 הולכות מכאן. מה נשאר לי אמא שלך? 10-20 שנה? בוא נגיד שיש לך שנתיים רעות. לא קיבלת 27 שנה, אמא על מלא. אני אומר לך שהיא הלוואי ויש לך 27 שנה לתת לה. הלוואי. הלוואי שאמא שלך תגיע לגיל 85. תן לה, תחזיר לה. מגיע לה. בגיל 85 לדבר איתי, אחרי שהחזרת ל-27 בחזרה מה שהיא נתנה לך. עם דמעות שלחתי אותו הביתה לאמא שלו. אומר הרב מקומרנה, זה לברך. זה מרקח את ליבו. תמיד שיש לך איזה כעס, שים לך רגע בלב מחשבה, שתוכל לרכך את הלב שלך. לא לצאת פרייר, אבל לצאת אחד שהוא ראה את העתיד, הוא ראה את הקדימה. תמיד, אני אומר, תראו, יש משנה באבות, אם אין אני לי, מי לי? אתם יודעים מה זה, ואם אין אני לי, מי לי? פשט, זה אם אין אני לי, מי לי? אם אני לא אשמור על עצמי,
מי ישמור עליי? זה הפשט. אם אני לא אקנה לעצמי, מי יקנה לי? אם אני לא ידאג לעצמי, מי ידאג לי? אם אני לא אעשה טוב לעצמי, מי יעשה לי? אם אני לא אשמור בשביל עצמי, מי מחר ייתן לי? אם אין אני לי, מי לי? אבל סוד הפסוק במשנה באבות, הסוד זה אם אין אני לי, מי לי? אתה רוצה שמחר לעשות טוב לעצמך? תדאג לעשות טוב למי שחי איתך. איזה גבר מטומטם, איזה גבר טיפש, שמצער את אשתו, שמתסבך את אשתו, שכל דבר עושה צער לאשתו, שכל דבר מרים את הכל על אשתו, שכל דבר מנפץ את הלוחות על אשתו, שכל דבר... איזה מטומטם אתה. בסך הכל יש לך אישה טובה, נכון? כן. יש לך אישה שעושה הכל למענך? כן. לא דיברתי על אישה רעה. אישה רעה לא הכנסתי לקטגוריה שלי, מן אני לי, מי לי. דיברתי שיש לך אישה טובה. יש לך אישה מסורה. אישה נאמנה. אישה בריאה. אישה טובה. ויש, יש לך. אישה שעושה הכל למענך. אישה שאורזת לך את המזוודות, שמה לך דברים ברכב, אתה כמו מלך. אתה כמו שייך מוסלמי. אז איכרה. לא הייתה מוכנה בזמן. אז נתקעה באיזה חנות. אז שברה בלי כוונה משהו. לא יודע מה היא עשתה. אז אתה כועס על אבא שלה, אבל בסופו של דבר אבא שלה בחור טוב, הוא קצת מטומטם. אבל זה אבא שלה. למה אתה מצייר אותה? אתה דפוק, אתה לא מצייר אותה. אתה מצייר את עצמך. כי אם אתה מצייר אותה, היא תבוא הביתה בוכה. אם אתה מצייר אותה, אתה תראה אותה מסכנה. אם אתה מצייר אותה, אתה תראה אותה חלשה. אם אתה גומר אותה, אתה תראה אותה גמורה. אם אתה משפיל אותה, אתה תראה אותה מושפלת. אתה יודע בסוף למי זה חוזר עליך, היה משוגע. במקום קבל אישה שמחה, תקבל אישה עצובה. מי עשה את זה? אתה. למה? כי אתה כנראה לא אוהב את עצמך. זה מה אומר הפסוק. אם אין אני לי, מי לי? אשתי עצובה. אין, כל הזמן בא זה, ואשתי עצובה. היא עצובה כמעט, תגיד את האמת. היא עצובה כי זה האופי שלה, איכס, עצובה כל הזמן, עליה לא דיברתי. למה היא עצובה? תגיד את האמת. הרי, תגיד לי את האמת. אתה יודע, אחרי שאמרתי כמה מילים, זה פרצוף חמוץ שעתיים, אבל אתה רואה? אם היית אומר לי שהיא כל היום עצובה, לא על האישה הזו דיברתי. אם היית אומר לי שזאת אישה מתלוננת סדרתית, לא עליה דיברתי. אם היית אומר שזו אישה ממורמרת, לא עליה דיברתי. אבל אם יש לך אישה בריאה, טובה, שמחה, חייכנית, הכל טוב. אבל אתה, כי משהו לא התאים לך, גרמת לה לצער, אתה אשם. אתה דפקת לעצמך את הבית ואת החיים. למה? אמא טובה, תענה לי את האמת. וואי, אמא מושלמת, רבנו. ואיך היא למען הילדים? הכל מהכל? מה זה הכל מהכל? חלום לכל יד אמא כזאת. נו, אז מה קרה שאתה אומר לי שביומיים האחרונים היא בלי חשק? אתה יודע, אחרי הריב, איזה משוגע אתה. למה? תראה מה עשית. איבדת אמא לילדים טובה כי אתה מפגר. הרי אחד מהדברים שאתה צריך לאהוב את עצמך ולהתנהג באהבה עצמית כלפי עצמך, זה לדאוג שזה שחי איתך לא יהיה ממורמר בגללך. כי אם אתה ממרמר אותו, אז הוא יחזיר לך מרמור ויחזיר לילדים שלך מרמור. מה עשית בזה? תחשוב. היום נשים באות אליי, מתלוננות, אומרות לי, הרב, אין, לא, לא טוב לי איתו, לא טוב לי, לא טוב לי, לא יכולה יותר, לא, מה הוא עשה לך? מה הוא עשה לך? לא, הוא אמר לי, זהו, אני זה וזה, והוא לא מדבר איתי כבר 3 ימים. אבל מה קרה? את יכולה להסביר לי? תעני לי, הוא בעל טוב? בגדול כן, אבא טוב כן, הכל כן, כן, כן. אז את מבינה, אולי את לא בסדר? אולי את תורסת לעצמך? לא, אני צריכה לעשות לעצמי טוב. אני צריכה לדאוג לעצמי. אבל את אמרת עכשיו שהוא תמיד דואג לך. כן, הוא תמיד דואג לי. איזה מטומטמת. אם אין אני לי, מי לי? רוצה שהוא ימשיך לדאוג לך? תדאגי לו. רוצה שהוא ימשיך לעשות לך? תעשי לו נחת. רוצה שהוא ימשיך להמליך אותך? אל תשפילי אותו. רוצה שהוא ימשיך להיות בעלך? תהיי מלכה שלו. אבל זה שאם פעם אחד הוא לא עשה, את באה ויוצאת עליו. ואם פעם אחת לא הסתדר לו, והוא הבטיח והוא לא קיים כי לא הלך לו, אז את קוראת אותו. אז מה את גורמת לו? להבין שאת כפויה טובה, שאת מתלוננת, שאת מטרידה, שאת חולנית, שאת... את חולי במוח.
ואז בעצם למי הרסת? לעצמך. זה מה אומר המשנה, אם אין אני לי, מי לי? מי הורס לעצמו את החיים? רק האדם. במה? בזה שהוא לא מתנהג יפה למי שטוב אליו. יש לי איזה בחור, היה קרוב אליי, איך קוראים לך מזמין צדיק? אה? דור. תראה, לא סתם קראנו לשיעור הזה איזה דורות הפוכים, אה? תראה מה זה דור ודור, אה? כפרה עליך דור. תקשיב, תקשיב, דור. יש לי איזה בחור, היה קרוב אליי. מה זה קרוב אליי? מה זה קרוב? קרוב יותר מאח. אבל אתה יודע, לפעמים אתה הקרוב, הקרוב, הקרוב הזה, לא מעריך. שאנשים לא מעריכים קרבה. הם יותר מעריכים מרחק. הם יותר שומרים שיש מרחק. הקרבה הם כבר זה, הם זלזלים בה. הוא היה קרוב, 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 קרוב. מה זה קרוב? מאוד אליי. והוא עשה כמה דברים שלא היו צריכים לעשות. אמר כמה מילים שלא היו צריכים לאמר. התנהג בצורה לא ראויה. לא משנה למי, אצל מה, למה, כמה. עזבו חשבונות עכשיו. והבן אדם הזה, כל פעם שקרה לי, באתי. כל פעם שרצה אותי, הייתי. כל פעם שרק צייץ, הגעתי. כל מה שהוא ביקש, מילאתי לו את הבקשה שלו. אבל יום אחד ראיתי שזה צד אחד כזה. הוא נשאר מישהו, הוא נשאר משהו. ואני רואה שאני צריך, הוא לא שם. שאני קשה לי, הוא לא איתי. הגיליתי את הפרצוף שלו. והתרחקתי. והתרחקתי. בצדק. ויום אחד הוא שולח לי הודעה, רבנו, מה שלומכם? איך אתם התגעגעתי? שמעתי שככה וככה וזה ו... אמרתי לו, השם ישמור אותך. ואז הפעם שלח לי הודעה, רבנו, איך אתה? נזכרתי בך, הייתי באיזה מקום. נזכרתי בך, איך התגעגעתי אליך? אמרתי לו, השם ישמור אותך. ואז אמר לי, רבנו, מתי נפגשים? ואז הוא כתב לי הודעה שפשוט הצבנה אותי. ואז הוא אמר לי, יש לי שאלה אליך, תענה לי. מה, זה לא יחזור יותר? מה, זה נגמר? אתם יודעים מה כתבתי לו? כתבתי לו, תלמד את המשנה הזאת, אם אין אני לי, מי לי. אחד הדברים כדי שאדם יעשה טוב לעצמו, זה שלא יעשה רע למי שעשה טוב עמו. אחד הדברים זה אם אין אני לי, מי לי, זה תעשה טוב לעצמך בתנאי אחד שאתה עושה טוב למי שעושה טוב איתך. כי אם אתה תעשה רע למי שעושה טוב איתך, אתה בעצם לא אוהב את עצמך. כי אתה תאבד את זה שעשה לך טוב. בזה שהחזרת לו רע, אתה עושה רע לעצמך. אז אם אין אני לי מי לי, אתה לא מקיים בעצמך. כי אם היית מקיים אין אני לי מי לי, אתה היית יודע שכדי שמחר לדאוג לעצמי ולעשות לעצמי, ושיהיה לי ולא יהיה חסר לי, אני אשמור על זה שתמיד היה שם בשבילי. שלא תאבדו את האנשים הטובים האלה. שלא תפספסו את האנשים שעשו לכם טוב. כי יום אחד שהמרחק מגיע וזה מתרחק, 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 קשה להחזיר בחזרה. תמיד תשמור. תמיד תשמר. אני אשאל אתכם חידה יפה של החידה הקדוש. איזה חידה זאת. דור, תקשיב, אהוב שלי. בוא תשמע חידה, חידה של החיים שלך. אתה לא תאמין איזה חידה. ואם תעלה עליה, מה שאתה רוצה. מה זה? רחוק. גדול. קטן. לעומת קרוב. קטן. גדול. מה זה? נשים, שמעתן? מה זה רחוק? גדול? קטן. לעומת קרוב? קטן. גדול. מה זה? אה? לא. לא חיים שלי. אומרת התורה. מה ההבדל? מה זה הפירוש? זה בעצם פירוש, זה הסבר לכל החיים שלנו.
רחוק. זה אדם רחוק ממך שאתה לא מכיר אותו, זר. גדול זה שהוא דיבר עליך בגדול דבר רע, ועשה לך מרחוק בגדול רע, ובעיניך זה קטן. למה? הוא רחוק. להבדיל מקרוב, מי זה קרוב? האדם הקרוב אליך, הכי קרוב אליך. משהו קטן שהוא פגע בך זה הכי גדול בעיניך. ההבדל, אומר הרב, זה לא בפגיעה, זה במרחק. אם הוא היה רחוק, קטן עליי, אבל אם הוא קרוב אליי, אפילו דבר קטן, גדול בעיניי. למה? כי הוא קרוב אליי. לכן צריך לדעת בחיים, רבותיי, יעבדו חמים. אדם צריך לעבוד על המידות שלו. אדם צריך לעבוד על המידות הרעות שלו. אדם צריך להגיד, אני יודע שאני יש לי גאווה, אני יודע שיש לי עין לא טובה, אני יודע שאני קנאי. תתחיל ללמוד ספרים, תתחיל ללכת לטיפולים, תתחיל תתבודד ביערות, תתחיל לטבול באגמים, במעיינות, בשלוליות של הגשם. תתחיל לטבול במים, תתחיל להתאר, תתחיל לראות אחרת. אחרת, אומר הקדוש ברוך הוא, יהיה לך כיפה, יהיה לך זקן, יהיה לך כובע, יהיה לך ז'קט ומיקרופון, ואתה תהיה חוסיד וצדיק וחרטה, ואתה אפס. למה? כי אתה רק מתלבש עם מידות. אתה לארג', אקסטרה לארג', סמול, מדיום, 62, 54. אתה אפס אפסים, אתה אין לך מידות. מה אתה שווה? איך אפשר לחיות עם בן אדם בלי מידות? אז יש לו קוביות. וכל קובייה, כמו קובייה של קרח. אבל אישה חכמה יודעת שהקוביות מפשירות. יום אחד הם נהיים שומנים. יום אחד הם לא נשארים, הם לא בעלי אפקטים. הם לא שווים כלום. כי לא משנה מה המידה שלך, משנה איזה מידות יש לך. לחיות עם אישה שהמידות שלה יחסה, אפילו שיש לה את העיניים הכי יפות, ויש לה את הכל הכי יפה, והיא גם שרה יפה, אבל יש לה מידות מגעילות, אתה תוך שבועיים לא רוצה לחיות. למה? כי בחיים המידות חשובות, לא איזה מידי, אלא איזה מידה יש לה. אם אין לאישה לב רך, מה היא שווה? זה כמו לאכול בשר סוליה. זה כמו לאכול בשר שרוף. אם המידות שלה לא יפות, היא גם לא טעימה. לא כיף איתה. אתה יושב איתה עצבני. אתה חי איתה בעצבים. אתה יושב איתה באוטו, בא לך להיכנס בקיר. אתה נוסע איתה לראות איזה סרט, ובא לך למות באמצע הסרט. אתה נוסע איתה לאיזה מפל. בא לך ליפול מהגובה למפל, ולהתפלל שהמפל למטה ככה נמוך. שאין עומק. שלא יישאר ממך כלום. למה? כי אולי המידות שלה הן כמו גיטרה, אבל יש לה רעש של חצוצרה. לא יכול לחיות איתה שנייה. זה מה אומר הרמי קומרנה. עיקר העבודה של היהודי, עיקר החיות של היהודי, עיקר לעשות וי בעולם הזה, זה תעבוד על המידות שלך. אז אתה עכשיו יש לך סיבוב של עצבים, אבל תדע שיש לך אישה טובה. תדע שיש לך אישה שעושה הכל. תדע שיש לך אישה, וואלה, אתה בא, הכל מוכן, האוכל מוכן, הבגדים, היא מקפלת הבגדים פעמיים, היא עושה לך כביסות, הריח נעים, מסדרת לך את הכל כמו חיילים, אתה מלך! היית צריך לקבל איזה סמרטטת אחת, מלוכלכת, אחת שהעולם עבר עליה, והיא הולכת לעבור על העולם, והבית שלך נראה בדיוק כמו היער, חול וחול, ומלא עשב מבחוץ. והבגדים שלך קרועים ובלויים. לדעתי היום כאלה יותר מעריכים. יש לך משהו טוב.
שמור עליו. אז יש דברים ששמור על המידות שלך. אתה הכרת איזה אישה עם מידות טובות, שמור עליה. אז היא קצת שמנה, מה קרה? אז היא קצת רסתה, מה קרה? אתם יודעים כמה, אני פשוט לא רוצה לפגוע פה, אסור לי להגיע, אני מצולם פה. יש לי עכשיו בחורה, עכשיו באזור לא רחוק מאיתנו. מסכנה, היא עברה איזה חולי, משהו. כל דבר היא מדמיינת שהיא נחנקת, היא שותה מים, היא מרגישה נחנקת. היא הולכת לאכול משהו, מרגישה שהיא נחנקת. כל דבר חושב שהיא נחנקת. היא הגיעה לתת משקל, היא אשמה או לא? היא אשמה אחי, היא אשמה אח שלי? היא לא אשמה. היא אשמה? היא לא אשמה. אתה יודע מה היא אמרה לי? היא הייתה אצלי בשיעור בנתניה. אתה יודע מה היא אמרה לי, דור? אתה רואה אותי ככה, הרב? אני כנראה ימות, ולא מהמשקל שלי. אמרתי לה, למה שתמותי? אמרה לי, לא מהתת משקל שהגעתי, מהמשפט שבעלי אמר לי. אתם יודעים מה הוא אמר לה? אני מכילה ממך, אני אל תלכי לטבול. אני לא יכול להיות עם גופה, עם שלד. היא אומרת, זה הרג אותי. לשמוע שבעלי קורא לי שלד בארון. שאני גופה מתה מהלכת. היא אומרת, מאותו יום כבר חודשיים, אני אומרת, אבא, קח אותי. עם התת משקל, עם זה שאני יש לי, הייתי חיה. עם משהו אמר לי, אני לא חיה. גמר אותה. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה חושב? מה, אתה התחלת להסתכל לי על מידות, אה? במקום להסתכל על המידות שלו, אתה מסתכל מה המידה שלו? כל הבחינה שלכם אחרי השיעור צריכה להיות אחת, בר שבע. לשם כך אני הגעתי. תתחילו לבחון את המידות שיש באנשים, לא את המידות שהם לובשים. אל תסתכל לי עכשיו, אתה רואה איזה מישהו עם טרנינג, אז תזלזל בו. אתה רואה, יש לנו אחד בבית כנסת, לא משנה איפה. כל אחד שבא עם כובע, הוא ישר קורא לו רב. יום אחד הזדעזעתי. נכנסנו שם עם כובע, אברך, אני מכיר את הבחור. חזר בתשובה לפני שעתיים ו-20 שניות. שעתיים, זה כובע פעם ראשונה שהוא שם. פעם ראשונה. אני מכיר אותו. ההוא קם בשבילו. רבנו, יעלו לדרוש. ההוא חוץ מבראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, לא יודע פשוט. חזר בתשובה לפני יומיים. אתם יודעים שחוזרים מהר? עוד מספיקים לחזור, כבר קנו כובע, ז'קט, חליפה שחור לבן. כן, מוצאים ציציות, אתה סבך שמולד, אני שמח בזה. ההוא ישר קם אליו, רבנו, עטרת ראשנו, מורינו ורבנו, נשק לו את הידיים, הוא ישר דמיין שהוא כבר בבסלי, בן פורת יוזב. אמר, תגיד לי, פלוני, אתה יודע מי הוא, מה הוא? זה חבר הלדות שלי. או, תראה. אמר, תראה איזה... זה רבי נחל, זה רבי קומרנו, אומר. התחלנו להסתכל על בגדים, על המידות של הבגדים, על הצורת בגדים, ולא על האנשים. אתה מבין אבל? אם אתה מתחיל להעריך אנשים לפי איזה נעל הוא לובש, וואלה, אתה שום דבר וכלום, אומר השם. אם אתה מתחיל להעריך אנשים לפי, עם איזה נעליים הוא נועל, ככה אני מעריך אותו? אומר השם, אתה כלום, אתה מהדור המשוגע הזה. כמה צריך, אומר הרבי קומרנה, להעריך אנשים מידות טובות. תמיד תבדוק אצל החבר שלך, אצל הרב שלך, תבדוק אצל האישה שלך, אצל בעלך תבדקי. יש לו מידות טובות? יש לו לב רך? יש לו אהבת ישראל? הוא מוכן לסבול את הסבל של החבר שלו? יש לו חבר עכשיו עם קצת סבל, הוא סובל איתו? הוא עכשיו הולך לבית חולים, הוא הולך איתו? חבר שלו עכשיו מושפע שלושה ימים, בא לבקר אותו? בסדר, אתה עסוק. כולנו עסוקים. אתה בא לבקר אותו? תזכרו את זה. עיקר היהדות, בר שבע אהובים שלי, עיקר היהדות, תזכרו את זה. עיקר כל היהדות זה המידות הטובות של האדם. אם אתם רואים אדם גאוותן שמשפיל את כולם, דורך על כולם, תתרחקו. תתרחקו.
היום לצערי, ואני אומר את זה בצער מאוד גדול, תתרחקו היום מאנשים מידות רעות, תתרחקו. תתרחקו אהובים שלי, תתרחקו. אתה רואה שיש לך חבר שמתנהג לא יפה? עונה לאנשים לא יפה? כל דבר מתווכח ורב עם אנשים, תתרחק. תתרחק. אתה רואה שיש לך רב שדורך על כולם, משפיל את כולם, וזה את כולם? על מי הוא לא דורך, על מי הוא לא רומס, לא יודע לפרגן לה, תתרחק. באנו לעולם הזה בשביל דבר אחד, רבותיי, לתקן את המידות הרעות שלנו, לתקן את המגרעות שלנו. אפילו בגיל 40, בגיל 50, בגיל 70, תתקן את המידה, תתקן את השנאה שיש בך לאנשים. זה כל אחד ואחד. אומר הרבי קומרנה, זה כל אחד בישראל בא לעבוד את העבודה הזאת. עבודת המידות ולרכך את ליבו, לאהוב את כל אחד מישראל ולסבול את עול חברו. אומר, מי זה לא יכול לתקן את זה ולהגיע לשלמות הזאת? זה כל מי שיש לו קינה על חברו ואפילו על הדומם שיש לו. חבר שלו עכשיו קנה רכב חדש והוא בא לו למות. מה, החליף עוד פעם אותו? אבל לפני שנה הוא החליף אותו, לא? לפני שנה הוא הוסיף 120 אלף, עשה טריידין. עוד פעם הוא עושה טריידין? פתאום מה הוא שומע? לא, הוא לא עשה טריידין, הוא השאיר את האוטו הקודם שלו לאשתו, קנה אוטו... על מלא? מה אתה אומר? כן, איך? ככה, בלי מימון? מה אתה אומר? איך? יש לך קוצב לב? מה קרה, אחי, מה קרה? קנה, לא יודע לפרגן, אה? תיזהר. אם יש לך חבר שככה מדבר על מישהו אחר, גם עליך ככה הוא מדבר. אם הוא לא יודע לפרגן למישהו, גם לך הוא לא יודע לפרגן. אומר הרבי קומרנה, מהקנאים האלה תיזהר, תיזהר. יש לך אח קנאי, ברח, ברח. זה עוד ינסה לגמור אותך, תברח. יש לך חבר קנאי? תן גז! גז חישבת, שטעוף! יש לך בת איזה? קנאים ימלא, קנאים ימלא. מי לא יכול להגיע לדרגות האלה? אומר הרבי קומרנה, הקנאי. כל הזמן הוא מקנה. כל הזמן מישהו קנה, משהו חזר, שבוא לה, גם אני איתי, גם אני רוצה לקנות כזה. כמה זה עלה לך? כמה? כמה? יש לי בחור, הוא סובל מאשתו סבל מטורף. אומר רבנו, לא משנה מה הבאתי לה, לא טוב לה. אומר, ואני, אומר לך את האמת, אני לא רוצה חברים. אני אוהב חברים, לא רוצה חברים. ואם יש לי חברים, לא יוצאים זוגות. למה? אומר, כי כל פעם שאשתו של פלוני נפגשת עם אשתי, אם היא קנתה משהו חדש, עד שאני לא אקנה לה, היא תהרוג אותי. היינו באיזה מסעדה, פלונית, אשתו של חבר שלי, הוציאה את היד ככה, עשתה ככה, אמרה לה, יא, איזה יופי, מה זה חדש? אמרה לה, כן. אמרה לה, וואו, איזה שעון, כמה עלה? אמרה לה, 60. מה את אומרת? איך קוראים לשעון? אמרה לה, רולקס. הוא אומר, 5 שנים, רבנו, 5 שנים מיררה אותי עד שקניתי לה רולקס. איך שקניתי לה רולקס? נפגשנו עם החברים האלה, אמרתי, זהו, קניתי לה רולקס, היא באה עם קבריולט. אמרה לה, מה, זה חדש? אמרה לה, כן, אמרה לה, מה, שדרגת, החלפת את מה שהיה לך? אמרה לה, כן. מה אתה אומר, כן, בא לי פינק אותי ל-30 נישואים, זה. מה אתה אומר, נכנסה לאוטו עם בעלה אחרי סימות האוכל, מה אמרת, לא? נו, מה, אתה רואה איזה בן פנק יש לה? אני נוסעת עדיין על הטרנטה הזאת, והיא תראה על איזה רכב, שתי דלתות, וזה, פינק אותה, פינק אותה. אין, אני גאה בו, גאה, גמרה אותי. לחיות עם אישה חומדת? עם חמדה? לחיות עם אישה שכל היום מסתכלת, אין לה לא מידות טובות, אין לה לב רך, כי בעלה כבר הלב שלו נשרף ממנה. אין לה אהבת ישראל, אולי יש לה אהבה לישראל, אני לא יודע עליה אהבת ישראל. והיא לא סובלת את עול חברו, היא עושה שחבר, בעלה יסבול ממנה. זה לא אישה נורמלית. זה אישה שהגירושים בפתח שלה. ואין מי שיציל אותה.
מהלבד, הבדידות והחולי שלה. למה? כי נאה, אומר הרב מקומר נאה, מבטלת את כל מה שלמדנו היום, את כל הטוב. תיזהרו, תיזהרו מקנאים. אתה רואה אדם קנאי? אתה רואה מישהו שאתה מצליח, הוא רוצה להצליח בכל מחיר, אפילו שהוא דורך עליך? תיזהר, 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 תיזהר. קין קינה לאבל, פירק אותו. מה שהנאצים עשו לישראל, זה כלום לעומת מה שקין עשה לאבל. המדרש אומר, אכל אותו. אכל אותו, ביסים. לקח אותו, נגס בו, מהקינה. אז היום אתה לא תראה אדם אוכל מישהו, אבל הוא ינגס בו נפשית. מה קרה לך? מה קרה לך? ספר לכם, ספר לכם משהו, אתם תזדעזעו, אתם, יצא לכם פה עשן בר שבע. ספר לכם, אתם לא תאמינו מה הקינה עושה. יש לי בחור, דיברנו על זה עם אבא שלי בשבת. יש לי בחור, עורך דין. הוא מספר, תשמעו מה הוא מספר, אתם לא תאמינו. אח, הם ארבעה אחים במשפחה. האח הגדול, מוצלח, הצליח בגדול. הכל בכל מכל, כבוד, שם טוב, עסק, הכל. האח הקטן שם לא הצליח, כל דבר שעשה נכשל, כל דבר קטן נכשל, כל דבר שעשה נפל. האח הגדול תמיד הציל אותו, הוציא אותו, שילם חובות שלו, קנה לו, עשה לו, היה שם בשבילו. ראה שהאח הקטן הזה לא מוצלח בכלום, ריחם על האח שלו הגדול. מה אמר לו? בוא תעבוד אצלי. בוא תעבוד אצלי. הוא שמע תעבוד אצלי, אמר לו, מה, אני אעבוד תחתך, מה זה? אמר לו, כפר עליך, עזוב, בוא נתך משכורת יפה של שותף. מה, אמר לו, כך 15,000 בחודש, לפני הרבה שנים. 15,000 לפני הרבה שנים, זה היום 40. בערך. וואלה, אמר לו, 15 סבבה. עבד אצלו שנה, שנתיים, חודשיים היה בסדר, עוד גם ויכוחים, עושה מה בא לו. ההוא כבר הריח, זה משתלט עליי פה. הוא עושה מה הוא רוצה, בא, לא בא, חופשות, תאילנד, שמיילנד. קיצור, אני משלם לו על כלום, על הרק. ההוא יום אחד שלח לו הודעה, בוואטסאפ, אמר לו, תקשיב, אני לא מוכן לזה יותר ככה, זה גזל מה שאתה עושה לי. גזל, אתה גזלן, תתתתה, תתתתי. מה לו, ככה אתה מדבר עוד? תראה, אני סובל אותך, סובל ממך הרבה שנים. עושה למענך הכל. מה שאתה רוצה עשיתי למענך, הוצאתי אותך מהכל, שילמתי לך חובות, הוצאתי לך מצרות, הוצאתי לך אנשים שרצו לגמור אותך, הוצאתי לך משטרה. ממה לא הוצאתי אותך? אתה לא מתבייש? אמר לו, תקשיב טוב, אתה אל תגיד לי מה עשתה, אל תזכיר לי דברים, אתה אל תזכיר לי. אל תזכיר לי. אמר לו, הבנתי, אני ואתה סיימנו. מה כתב לו אח הקטן? אנחנו רק התחלנו. אמר לו, אתה מאיים? אמר לו, לא. מתת בקרוב יבקרו אצלך מס הכנסה. אח אומר לאח, אתה תקבל ביקור ממס הכנסה. תראה, אח עזר לאח, הכניס אותו לעבוד, ותראה מה אומר לו. הוא בא אליי, אומר לי, רבנו, מה אני עושה? מה אני עושה? אמרתי לו, מה הוא רוצה כדי להסתדר? אמר לי, הוא רוצה שאני אביא 50% מהעסק שלו, אני אביא לו את זה, שחרר אותו. אמרתי, מה זה 50%? כן, הוא אומר שעסק שווה 2 מיליון שקל, תן לי מיליון, אני הולך. אמרתי לו, שנתיים עבד? אמר לי, שנתיים ושבעה חודשים. אמרתי לו, ומתוכם? אומר לי, נשבע לך מתוכם בקושי שבעה חודשים, רבנו. לא עשה כלום, רק הרחיב לי את העסק, רב עם כולם, עשה בושות לי, למשפחה, לכולם עשה בושות. אני כבר אמרתי, ההורים שלי כבר הזדקנו ממנו, הצטערו ממנו, הבן אדם גמר את המשפחה, פילג את כולם. לא נרגע, קנאי. אמרתי, לא אני מדבר איתו, אמר לי, איך שהוא אמר לי, קנאי? אמרתי, לא אני מי לדבר. מה אתה מציע, הרב? אמרתי, תראה, לפי המוח שלי, איך שאני חושב, אתה לא רוצה להגיד, אתה לא רוצה לשמוע מה אני מציע לך כפרה עליך, אני לא... אני כפוף לתורה. אם זה לא כפוף לתורה, בעולם שגלגול אחורה שאני מבין,
זה... באוסול של האוסול, זה... הולך לבקר אותו בלוינשטיין, בשיקום. זה אח, זה מזובל. זה אשכרה, איך אומרים בקפקזית, אח. זה אח, זה לא אח. זה גדולים. זה אח. אמר לי, מה רבנו, מה אני עושה? מה אני כבר, המחשבות שלי? אל תעשה כלום. תגיע איתו לפשרה, תן לו, תשחרר אותו. אמרתי לו, אבל דע לך. גם שתגיע לפשרה ותשחרר אותו, אם הוא לא יצליח, הוא ירצה ממך עוד. אמר לי, אז מה יש לי לעשות, רבנו? אמרתי, תתפלל, תבכה לקדוש ברוך הוא, שיציל אותך מהקין שיש לך בבית. כי זה לא, לא יבעל, לא יגמור את זה, לא יסיים את זה, עד שהוא לא יאכל אותך ביס-ביס. אמרתי לו, אני אומר לך את האמת, חייך, כי אכלת אותה. עכשיו, או שאתה מחייך, ואתה מחייך, ואתה יודע, זה מה יש? או שאתה תיגמר ותירקב, כי הוא לא ישאר עוד, לא ישאר אותך ככה, זה היה לפני הקורונה. זה בזמן הקורונה, סליחה, היה. ההוא שפתחו את כל הנסיעות וטיסות בחזרה עם המזרות, הוא ישר טס לתאילנד, במקום לחזור לעבוד, הטמבל הזה. למה הטענה שלו הייתה שבקורונה הם עבדו מהחנות, משלוחים, והוא עבד קשה? מרבנו. קיצור. הגיע איתו להסכם, הביא לו 650 אלף שקל, שחרר אותו. שבוע שעבר, קשר אליו האחר, הוא מה אומר לו? אמר לו, אתה שומע? לגבי ההפרש שיש בינינו. אמר לו, איזה הפרש? אמר לו, אמרתי לך, תביא למיליון, הבאתי 650, אמרתי, יאללה, בסדר, רק לגמור איתך, ואני רוצה גם את ה-350, אם לא, אני הולך עליך עד הסוף. יש אחים כאלה בדור הזה, יש. רעים, קנאים, יש. יש, יש. יש, שלא תדעו. זה אומר הרבי קומרנה. כשיש קנאה, אי אפשר להיות עם מידות טובות, אין לב רחמן, אין לב רך, אין אהבת ישראל, אין לסבול עול חברו, זה שיש קנאה. לכן כל השיעור הזה, אמנם דיברנו על דברים טובים ויפים, אבל מדבר אחד יש להיזהר אחרי השיעור הזה בר שבע, זה מהקנאה בחיים. אם אתה מתחיל ליפול לעניין של קנאה, אתה אכלת אותה. אם לא תפלו בקנאה, אתה מרגיש שאתה מקנה למישהו, ישר תפל בזה. ישר תתבודד באיזה מקום, אל תצא מהבית, אל תראה עולם. תטפל בקנאה, כי הקנאה תוביל אותך לאכול אחרים, עד כדי כך שאתה תהיה בגדר רוצח, בגדר קין והבל. אתה לא תוכל לראות את ההצלחה של חבר שלך. לא תוכל לראות את ההצלחה של אח שלך. לא תוכל לסבול את זה. למה? כי יש לך קנאה. יש לך קנאה. חייב לספר לכם משהו. הבן שלי, ליאור, קנה כלי שטח לפני איזה כמה חודשים. כן, מבריק זה נקרא, מבריק. הוא, ברוך השם, אוהב את הדברים האלה, קנה כלי. כן, זה נקרא קאנם. אשו X3, מקס, 4 מקומות. חיה רעה. באמת, כל מי שרואה אותי עם זה בשטח, רבנו זה אתה. לא, כן, כפרה עליך, כן. אפשר תמונה, אני אומר לו, מה, ככה כפרה עליך, עם בוקס, עם חול, עם אבק, אה? בהתחלה, אז לא, אני בלי איזה, הכובע זה רק בשיעורים כפרה עליך. אני ביום יום לא שם את הכובע הזה, הכובע הזה גומר אותי, שתבר שמולד. אבל מתוקף תפקידי, כמו שקבלן שם בבניין כסדה, גם אני שם את הכסדה פה. בקיצור, בהתחלה הייתי שם גם, כאילו, בתחילת הקיץ שזה התחיל לפני חודש, הייתי שם כובע גרב עדיין, נעמה, הכיפה התעפה לי. אבל אז מישהו בא אמר לי, קח את המשקפת, שים אותה עם הגומי על הכיפה, לא תיפול לך ושים, טוב, בסדר. מה באתי להגיד לכם? יום שישי אנחנו יוצאים לטיול, אנחנו, יש לי רק את יום שישי, קצת עם הילד, אמרתי להם, אני בתנאי אתה קונה, שאני יוצא איתכם ביחד, לא לחוד. זה התנאי, למה אני מפחד, זה כלי מסוכן, אני מפחד. אז אני יוצא איתכם, למרות שהם נוהגים יותר זרים ממני, כן, השתבר שם הולד. יש לי איזה בחור בצפון, קורא לי הרב ספוילר, למה? אני, כשאני עולה על הכלי הזה, אני עושה איזה נזק, משהו חייב להישבר. אבל השתבר שם הולד, אתה מוציא את האדרנלין והשתבר שם חלד. וקיצור, התחלנו לנסוע ביום שישי טיול, אני והבן. לא, הקטן שלי. הגענו לאיזה גבעה כזו, גבעה, על הכביש, יצאנו לתוך גבעה, לתוך איזה דיונה.
וכנראה שהגבעה הייתה כזו גבוהה מדי כזה, ואז הגלגלים שרו באוויר, אני מקליע על זה. והשתבח שמו לעד, הקננת הלכה, אי אפשר לצאת. טוב, אמרתי לו, תקשיב, אני... לא, איזה פדיחות, עכשיו אתה יודע, כולם מכירים אותך. הרב, רונן עוצר עכשיו, מישהו פה תחזור להתחלץ עוד. איזה בושות! טוב, אמרתי, רגע, בוא, השתבח שמך לעד. טוב, אנחנו ליד קיסריה שם, לפני השכונה החדשה. אמרתי, יאללה, מה אני אעשה? הקננת נטפה, לא יודע מה, לא עובדת. איפה אני אצא? מה אני אעשה עכשיו? טוב, תקשיב. יצאתי רגע לכביש, זה 2 מטר מהכביש. אני רואה מישהו עם ג'יפ, רוביקו, איך זה נקרא? רוביקו, אני עושה לו ככה, אם אתה יכול לעצור כשה... הוא ישר עצר, בחור בשם דניאל. מתוק, כפר עלה, מה זה מתוק? עצר, מה נשמע, יהודים יקרים? אמרתי לו, בסדר, כפר עליך, תעשה לי טובה. תוציא אותי מכאן. אמר לי, מה אתה נראה לך שאתה תשאר פה? 10 דקות עד לא פה. טוב, אבל מה, הקנן שלי לא עובדת, אני צריך למשוך, משכנו עם איזה משהו, נקרא החוט. טוב, התקשר לחברים, בואו לכאן עכשיו דחוף, תעזרו, יש פה יהודי, הוא לא מכיר אותי. בואו תעזרו, בואו תעזרו, בואו תעזרו. אף אחד לא באזור, אמר לי, טוב, אני לא משאיר אותך כאן, אני לא זז, שאתה לא זז מכאן. אל תדאג, אני מוציא אותך 2 מטר, אתה בחוץ, אל תדאג. טוב, הביא את המכשיר של הקננת שלו, התחיל להפעיל, וואלה, עובד הקננת. אמר לי, רגע, רגע, לפני שאני גורר אותך, זה על אחריותך. אמרתי לו, ברור שזה אחריותי, מה זאת אומרת? אמר לי, תראה, אתה אמרת לשים פה, אני שם פה, מה שאתה אומר אני עושה, אני עוזר לך. אבל זה על האחריות שלך, אמרתי לו, כפר עליך, נראה לך ההפך, אם ינזק לך הכלי, אני משלם. מה זה, נראה לך החיים שלי, מה? אמר לי, בסדר, אתה יהודי טוב. אתה יודע כמה פעמים אני עזרתי לאנשים? כמה פעמים הוצאתי אנשים ובסוף אף איזה פלסטיק או אף איזה משהו נשבר ואמרו לי, אני תובע אותך? אמרתי לו, מה? באת לעזור ועוד... אמרתי, באתי לעזור ואימו עליי בתביעה, אמרו לי, שים כסף, שלם את הנזק. אמרתי, אבל באתי לעזור. אמרתי לו, זה נהיה העולם. אתה בא לעשות טוב, מוציאים אותך רע. אוי ואבוי אם נהיה כאלה. אמרתי לו, תקשיב, אתה לא מכיר אותי. קודם כל, נעים מאוד, אני רונן. אני דניאל, אמר לי. אמרתי, תקשיב, אתה רואה את הכיפה הזאת? זה לא משחק. הנה, תקליט אותי, בי נשבעתי. אם לך יהיה נזק או לי יהיה נזק, אני משלם בכל המקרים. אתה באת לעשות לי טוב, כפרה עליך. וואלה, הוא הוציא אותי ב2 דקות. נתן חיבוק, נתן נשיקה, הקננת שלו, הכבל לא חזר בחזרה. אמרתי לו, אני אשלם מה שמגיע. מה? אמר לי, שטויות, אני מגיע הביתה בשתיים, אני סדר את זה. עזוב. נתתי לו חיבוק, נשיקה. דמה, אמרתי לו, זו היהדות. יהדות זה לב רך, אהבת ישראל. לעמוד פה 30 דקות בשביל מישהו שאתה לא מכיר, לדחות את עצמך בשביל מישהו אחר לעזור לו, לחלץ אותו. זה אהבת ישראל, חיים שלי. זה לעבוד על המידות שלך. למרות שכמה פעמים יחזבו אותך על טוב שעשית, אתה לא מוכן לחשוב שכולם כאלה גועל נפש. אמרתי לו, הלוואי ויום אחד אני אפגש איתך, אני אראה לך דף אחד מהרב מקומרנה, שככה הוא כותב. והעניין, כי עיקר שבכל העבודה הם מידות טובות, לב רך, אהבת ישראל, לסבול על חברו, זה להיות יהודי טוב בעולם. לא כמה אתה יודע וכמה אתה יודע בעל פה. לא כמה אתה מבין ולא כמה אתה גאון. לא כמה הכובע שלך השחור ומבריק והזקן שלך, לא. לא איך אתה שומר שבת ואיך אתה קושר תפילין ולא, לא, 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 זה לא יהדות. זה לא היהדות. יהדות זה מידות טובות. יהדות זה חסד. יהדות זה לב רך. יהדות זה להיות בן אדם. אנחנו סובלים היום, היהודים, כמו שסבלנו גם בהיסטוריה שלנו, מאותה סיבה. כי קיימנו תורה, למדנו תורה, קיימנו מצוות, עשינו הכל. אבל שכחנו לנהוג בכבוד אחד לשני. שכחנו להיות עם מידות טובות, לרחם ולהיות רכים. נהיינו היום גסים, חולניים, דורכים ורומסים. זו לא יהדות, ושאין יהדות לא צריך עולם. לכן אנחנו נמצאים רגע לפני מלחמה שתיפתח בעוד רגע. הנה אני פה מולכם היום. אני אומר לכם קבל עם ועדה. לישראל אין ברירה. ישראל תפתח במלחמה עוצמתית. ישראל תפתח במתקפת מנע. ישראל תפתח במתקפה שאיך זה ייגמר?
אף אחד לא יודע. כי אי אפשר לדעת אם המתקפה הזאת תהיה מתקפה עוצמתית כזו או אחרת. אם זה לא יקרה, אוי ואבוי לנו. תזכרו, מדינת ישראל רגע בודד לפני מלחמת המלחמות. לאן זה יכול להגיע? אין איש יודע. הערכה שלי, אני לא נביא ולא בן נביא. ממה שאני קורא, מבין ורואה את איך אנחנו מתנהגים פה, למרות שעברנו 7 באוקטובר, הערכה שלי, זו הולכת להיות מערכה מאוד קשה, מאוד לא פשוטה, כי הם יודעים שמלחמה בצפון חייבת להיות והיא תהיה, אבל מה התוצאות שלה וההשלכות שלה? אנשים יודעים שהן לא השלכות ותוצאות טובות. למה? כי במלחמה כזו עכשיו, לבנון, יש להם 200,000 רקטות וטילים מטורפים. וזה לא עיראק מצד אחד. זה עיראק? זה איראן שתשתתף? זה מתימן? זה מכל גבול וגבול. זה טילים רקטים, זה כתבמים, זה פריצה רגלית, זה פלישה. ואם ירדן תיכנס לתמונה, אנחנו נהיה כמו שהיינו ביציאת מצרים. המים לפנינו וכל אויבינו מסביבנו. ואין לנו על מי להישען. רק על אבינו שבשמיים. יש תאריך. והתאריך הוא בשבועיים הקרובים. כל המתנה עוד יום ועוד יום זה כדי עוד למגן, עוד לשלוח מיגוניות, לתאר את המקלטים, להכין יותר את הצוותים. כל היום עולים טנקים, כל היום עולים כלים, טילים לכיוון צפון. תבינו, אנחנו הולכים למלחמה מטורפת. למה? רק בשביל סיבה אחת. כדי שנירגע, כדי שהלב שלנו יתרכך, כדי שנהיה עם מידות טובות, כדי שלא נתגאה אחד על השני, כי בשעת צרה אי אפשר לקנא באף אחד. אולי נפסיק לקנא, אולי נפסיק להרוס, אולי בעזרת השם נתחיל לבנות. הלוואי, הלוואי שנתחיל לבנות. דור, אני רוצה להגיד לך תודה רבה שהזמנת אותי לשיעור שמבחינתי היה מיוחד ומדהים. אני רוצה להגיד פה איזשהו ככה משהו אחד קטן לפני שאני אסיים. אני חייב להתוודא, אני רוצה להתוודות. היום אחד מהאנשים שאני מאוד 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 אוהב שאיבד אימא לפני כמה חודשים, אבי ביקר, שלח לי סרטון. סרטון של בחור מרים את אימא שלו מכיסא גלגלים. מרים אותה, מניח אותה על המיטה אחרי יום שהם טיילו, מכסה אותה, משכיב אותה לישון. אני רוצה להגיד לכם, בכיתי שראיתי. התרגשתי מאוד שראיתי. אמרתי לעצמי, בעולם זה קודם כל להיות בן אדם. איתי לוי, בכיתי מהסרטון הזה. לראות איך הוא מטפל באמא שלו. אני גאה בו. אני שמח בשביל אמא שלו. שהבן שלה ברגעים כאלה קשים לא עוזב אותה. כתוב במשנה, מכל מלמדי השכלתי. יש מה ללמוד. איך לשמח אמא בשעת חולי וקושי. איך לדאוג לאמא שאין מי שידאג לה. איך לגדל אמא. איך לגדל אמא שלא ויתרה לגדל את הילד שלה. זה מידה כנגד מידה. זה כיבוד הורים. זה להחזיר טוב למי שעשה איתנו טוב. זה להיות יהודי. אני שמח בשביל אותה אימא שיש לה כזה ילד.
שבשעות האלה, ברגעים הקשים, יש ילדים טובים שלא עוזבים. צריך ללמוד. ויש ממה. יש ממי. וצריך לפרגן. מגיע, יש על מה. תרקחו את הלב. תעבדו על המידות. תעשו אהבת ישראל בלב שלכם. תאהבו את ישראל באמת. ותיקחו עול של החבר שלכם עליכם. כשאתה רואה סרטון כזה, אתה רואה עבודת המידות, אתה רואה התרקחות הלב, אתה רואה הכל. וזה בעצם פתח ליהדות מושלמת ויפה. להיות אדם טוב. בזה אתה יכול לקנא. קנאת סופרים מותרת. קהל קדוש, באר שבע. כל השיעור היום מוקדש לטל שוע בן רבקה ולרפאל בן ברוך בן עליה. יש עוד הקדשות אהוב שלי דור? לעילוי נשמת, לרפואת חיים שלי. איך היה השיעור? התחזקנו קצת? באר שבע, התחזקנו קצת? נשים, איך היה השיעור? כן, תודה רבה לכם על הפרגונים. רגע לפני שאני יוצא וחוזר בחזרה לצפון ועובר גם דרך בית חולים קפלן לבקר איש שאני מאוד אוהב. בבקשה ממכם, נשים למעלה והגברים פה למטה, בבקשה ממכם. מי שעדיין לא רשום בקבוצות שלנו, מי שעדיין לא מחובר לעדכונים שלנו, אנא ממכם, אני נותן לכם מספר טלפון, בבקשה ממכם. תרשמו באנשי קשר שלכם, תכניסו לזיכרון את המספר טלפון שאני אתן. מיד אחרי ששמרתם את המספר, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר. כל פעם שיש שיעור בעיר שלכם, יום לפני או באותו יום, תקבלו עדכון שיש שיעור בעיר שאתם גרים בה. אני עובד על זה עכשיו שכבר יומיים לפני, שלושה ימים לפני, ישלחו לכם. אני עובד על זה. אנחנו עובדים על זה, עובדים על זה. בסדר, אהוב שלי? המספר הוא 050-63 באהבה. 050-63-222, כן, 222-63. אני חוזר, 050-63-222-63. לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר. אתם תהיו הראשונים לדעת, בכל עיר שרשמתם, הראשונים לדעת שנגיע לעיר שאותה רשמתם והצטרפתם בעזרת השם. מה צדיק? אז זהו, להזמנת שיעורים, מי שרוצה להזמין שיעורים, לכל עיר, לכל מקום, בכל שעה, המספר להזמנת שיעורים, לרפואת, לעילוי נשמת, לכל מטרה כזו או אחרת, המספר להזמנת שיעורים, 052-977-1033. אני חוזר, המספר להזמנת שיעורים הוא 052-977-1033. קהל קדוש, אני אוהב אתכם אהבה גדולה. שנעשה ונצליח תמיד. שנתברך בכל הברכות שבתורה. שינצל מכל האנשים הרעים שסביבנו, מחוצה לנו ובעיקר מתוכנו. שנדע להעריך את הטובים לנו ואיתנו. שנשמור על הטובים קרובים אלינו. ולא נאבד אנשים טובים בגלל עצמנו. שנדע להיות עם הכרת הטוב ולא כפויי טובה. שנפרגן ולא נהיה קנאים מסריחים לעולם. שנהיה עם מידות טובות ולא מושחתות. שנחייך ונגרום לשער לחייך. כי זה מה שנותר לכולנו. לעשות טוב אחד לשני. זה הרצון של הקדוש ברוך הוא מאיתנו. כן, אהוב שלי. אתה דבר עם רבי אברהם, הוא ייתן לך את כל הפרטים, צדיק שלי. אתה תדבר איתו, הוא ייתן לך את כל הפרטים. אצלי כפרה עליך, גם אם יבואו שניים או אחד, אני בא. חיים שלי. אצלי אין הגבלה, אין אצלי מינימום ומקסימום. זה אצל אחרים. אצלי כל יהודי הוא עולם שלם. כל השיעור הזה מוקדש גם לחזרת כל החטופים בריאים במהרה בימינו אמן.
ולהצלחתם של כל חיילי צבא ההגנה לישראל, שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותם עוד היום לביתם, להוריהם, לילדיהם, בריאים ונפשם וגופם במהרה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.